כמדומני 40 פעם התורה מזכירה את הברית שיש לקדוש ברוך הוא עם אברהם, יצחק ויעקב, וכולם מכירים. מכוחה אנחנו יצאנו ממצרים, עלינו לארץ, הכל, כל ההיסטוריה שלנו. יש פסוק אומר, וזכרתי להם ברית ראשונים. מה זה ברית ראשונים? רש"י כותב במקום, ברית שבטים. שהקדוש ברוך הוא כרת ברית עם ראובן, עם שמעון, עם לוי, נגיד מה נפקא מינה, כבר קראת עם אברהם, יצחק ויעקב. יצאנו ידי חובה, זה כבר להם וזרם אחריהם. היה פעם אחת שזה היה מאוד משמעותי, וזה נותן תקווה לכל עם ישראל. בחטא העגל כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, ערף ממני ואשמידם, אומר משה לריבונו של עולם. הייתכן? הבטחת לאברהם, יצחק ויעקב. הוא אומר, לא, אני אעשה ממך גוי גדול, עצום ורב, ואתה מבניהם. הרי קיימתי את הברית לאבות. אומר משה, ריבונו של עולם, קיימת ברית לאברהם, ליצחק ויעקב, אבל שבט לוי, קיימת, אני משבט לוי, מה עם שבט ראובן? יכחד? מה עם שמעון? מה עם יהודה? מה עם כל שאר השבטים? יש ברית לשבטים. מול הטענה הזאת, הקדוש ברוך הוא, לא הייתה תשובה, אמר, טוב, אני מוחה להם. זאת אומרת, הברית היא לא רק עם כלל עם ישראל, אלא עם כל שבט ושבט, שלא יכחד שבט מישראל. לכן, כאשר כמעט נכחד שבט בנימין, עם ישראל נחלץ. אין מצב שלא יהיה את הכוח של שבט בנימין בעם ישראל, או כל שבט, שבט לוי ברור, אבל אפילו יוסף יששכר, חייב להיות בעם ישראל, זבולון חייב להיות. ברית שבטים.